שיינה. זמנית, בחדרים בעזה וברפיח, הם תוצר של איסוף מודיעיני מתמשך, שמתבסס על היתוך יכולות של צה"ל ושבק, שכבר למדו לעבוד כאגרוף אחד לסיכול אותם ארכי מחבלים של הג'יהאד האסלאמי. מאות רבות של נשות ואנשי שבק עוסקים בכך, יחד עם השותפים בצה"ל, בשגרה לקראת חירום ובצורה מואצת במהלך מתיחות. וכל זה מתגבש לידי תמונת מודיעין מבצעית, שאפשרה בפעם הזאת באופן תקדימי שלושה סיכולים ממוקדים בו זמנית. טארק א-זדין וג'יהאד רנאם, שסוכלו הם ממחוללי הטרור המרכזיים מול יהודה ושומרון, והם ישבו באין מפריע ברצועת עזה. חליל בעתיני הוא הדמות המרכזית שאחראית לירי הרקטי לעבר יישובי עוטף עזה. אנחנו נפעיל תמיד את כל ארגז הכלים שלנו למול כל מי שפועל כנגד אזרחינו בעוטף, ולמול מי שמנסה להפוך את יהודה ושומרון לזירת טרור. טארק א-זדין היה המנוע של טרור הג'יהאד האסלאמי ביהודה ושומרון. הוא פעל להעתיק יכולות טרור מרצועת עזה לאיו"ש. הוא הכווין באופן ישיר למעלה מ-20 חוליות טרור, שמטרתן הייתה הרצח של ישראלים. רוב הפעילות לסיכול חוליות אלו לא מוכרת לציבור. אבל היא מוכרת לנו, והסיכון ידוע לנו ומומחש לנו מדי יום ומדי לילה. כדי לסכל, נשלחים אנשינו יחד עם צה"ל והימ"מ למבצעים בלב הערים הפלסטיניות. בשבועות האחרונים, לדוגמה, סיכלנו חוליה באזור מחנה הפליטים ג'נין, שכבר החלה לייצר רקטות ומשגרים על מנת לבצע ירי רקטי גם משטחי השומרון לעבר ישראל. אנחנו רואים בזה תקדים מסוכן. כל זאת באמצעות הידע והמימון שטארק העביר לחברי התשתית לצד ידע בהכנת מטענים. חברי התשתית נעצרו והודו בהכוונתו. אין לנו כוונה להפוך את אפולה או את שקד ליעד לירי תלול מסלול. בדוגמה נוספת, טארק גייס באזור רמאללה מספר פעילים והעביר לרשותם כספים לטובת רכישת אמל"ח, כולל כוונות לשימוש ברחפנים לקידום פיגועים כנגד אזרחים ישראלים באזור. גם כאן, מעצרם של הפעילים סיכל את הפיגוע. אלו כאמור רק דוגמאות בודדות למפעל הטרור של טארק א-זדין. בחודשים האחרונים נעצרו מספר רב של פעילים של הג'יהאד האסלאמי, אשר אחראים לכמות גדולה מאוד של התראות לפיגועים, ומעצרם מנע את מימושם והציל חיי אדם. אבל אין לנו שום כוונה להמתין בהגנה למפגעים, אלא תמיד לפעול בהתקפה למול המשלחים. בקסבה של שכם, כמו שקרה שוב הבוקר, בעיר עזה ובכל מקום אחר במזרח התיכון. חשוב לומר, ארגון הג'יהאד האסלאמי הוא ארגון שממומן באופן מלא על ידי איראן. הידיים ידי פלסטינים, אבל הכל קולה של איראן. וזאת אותה איראן שאת היד השנייה מושיטה לכאורה לעולם הערבי ולעולם המערבי. לא נאפשר לאיראן לפעול באמצעות ארגוני פרוקסי, ונפעל לפגוע ולסכל כל ניסיון שלה לערער את היציבות הביטחונית ולפגוע באזרחי ישראל. סגירת המעגל היא ערך עליון בסיכול טרור בשבק. זה מונע את הפיגוע הבא, זה מפחית מוטיבציה מחקיינים, וזה גם מייצר הקלה ולו מסוימת למשפחות נפגעי הטרור. ג'יהאד רנאם שסוכל הלילה, כפי שציין שר הביטחון, היה ממאכווני הפיגוע בו נרצחו טלי חתואל, זכרה לברכה, אשר הייתה בחודש השמיני להריונה, יחד עם ארבע בנותיה, הילה בת 11, הדר בת 9, רוני בת 7 ומירב בת השנתיים, אשר נורו בטווח אפס ברכבן בשנת 2004. המשפחה זוכרת והשב"כ לא שוכח. חשוב שידע כל מחבל ומאכוון, כי מי שמבקש לפגוע באזרחים, נגיע אליו באשר יהיה. אני רוצה להביע הערכה רבה להרצי, הרמטכ"ל, לחברים במטה הכללי ולקצינים ולחיילים, על המקצוענות, הנחישות, ולא פחות חשוב מזה, על הרעות. אני מבקש להודות מכאן לעובדות ועובדי השב"כ, ואולי הפעם גם למשפחות שלהם, שתומכות ומגבות אותם, למרות שבשנתיים האחרונות
פחות רואות אותם. לראש הממשלה, לשר הביטחון, אני רוצה להודות על כך שאפשרו לנו אורך נשימה וחשאיות מוחלטת להגיע למימוש בעיתוי הנכון ובעיתוי המתאים ביותר מבחינה מבצעית. ואחרי שאמרנו את כל זה, בא לגבל לבבנו, לא תם ולא נשלם, אבל אנחנו ערוכים. תודה רבה.